בפרק הזה אני רוצה לשתף איתכם בסיבות שהובילו אותי לפתח את מתודולוגיית Project Moneyball אי שם ב-2017. הסיבה להקדשת הפרק הזה למתודולוגיה נעוצה בעובדה מאוד מאוד פשוטה. מתודולוגיה זו משנה את כללי המשחק והופכת את תפקיד ה-enablement מטקטי לאסטרטגי, מנקודתי לרוחבי, ממכבה שריפות למזהה בעיות. בפרק הזה נדבר על עקרונות הבסיס ועל התוצאות הצפויות בהטמעת המתודולוגיה. הקריירה שלי התחילה כמהנדס אלקטרוניקה עם התמחות בפיזיקה של מוליכי על ותקשורת נתונים. אבל כבר יותר מ-15 שנה שאני מתמקד בבנייה והובלה של גופי enablement, revenue operations, sales operations ו-go to market בחברות מוכרות. מתוך הדרך הזו נולדה המתודולוגיה. זו שיטה שנועדה לעזור לארגונים לשכפל הצלחות במהירות וביעילות. ולא רק על סמך נתונים יבשים וחד-ממדיים, כמו כמה כסף איש מכירות מכניס לחברה, אלא על סמך הבנה אמיתית של למה הדברים קורים. השיחה ששינתה הכל מבחינתי, איפשהו שם בתחילת דרכי, קרתה באחד מתפקידיי הראשונים. המנהל הישיר שלי אמר לי באחד הישיבות השבועיות שלנו, אל תספר לי מה לא עובד ולמה. לא מעניין. אני רוצה לדעת רק מה עובד. המשפט הזה דווקא גרם לי לחשוב אחרת, מחוץ לקופסה. במיוחד לאור העובדה שהגישה המסורתית לא הזיזה את המחט כמו שקיווינו. בשורה התחתונה, אם נסתכל רק על מה שעובד, אנחנו ניפול לאותה מלכודת שכיחה שידועה בשם אשליית ההישרדות. למתודולוגיה יש 4 עקרונות מרכזיים. הגישה הראשונה היא גישה הוליסטית ל-go to market. go to market זה בעצם לא פונקציה, אלא מטרה. כל מי שמעורב בהכנסות, המחירות, השיווק וניהול הלקוחות, כולם בעצם חייבים להיות חלק ממערך go to market. מה שזה אומר בפועל הוא שנוצר הרבה תחום אפור או overlapping בין הפונקציות שאתם כבר מכירים. תהליך קבלת ההחלטות ויישומן מתחיל היום מלמטה למעלה, ולאו דווקא מלמעלה למטה. הרבה בזכות הטכנולוגיה שמאפשרת ניתוח נתונים ללא תלות מורכבת, יקרה או ארוכה בצוותים נוספים או במערך טכנולוגי גדול. הנה דוגמה פשוטה. כדי לחלץ תובנות מתוך ה-Book of Business ולראות כיצד הן באות לידי ביטוי בטופ of funnel, אפשר להיעזר ב-ChatGPT במקום בפלטפורמות BI מאוד יקרות ומסורבלות לשימוש. העיקרון השני, פונקציית ניהול הלקוחות, משמשת כמגדלור. פונקציה זו שנמצאת הכי קרוב ללקוח היא זו שצריכה להכתיב לשיווק מהו המודל הנכון של ה-ICP ומהו המודל הנכון של המסרינג, המסג'ינג. אנחנו נרחיב על זה בהמשך ויהיה שווה לחכות. העיקרון השלישי, מידע שטחי של מספרים הוא לא מספיק. Salesforce או כל CRM אחר מספק תמונת מצב, אבל הוא לא מספק את הסיבות למצב. כדי להבין הצלחות וכישלונות צריך מודל תלת-מימדי, המשלב ביצועי מחירות, נתוני שימוש בכלים ובפלייבוקס, ורמת הכישורים של אנשי המחירות. העיקרון הרביעי, כל תוכנית enablement חייבת לעבוד ב3 רבדים במקביל. הראשון, market enablement, היכרות עם שווקים, עם השפה, הטרמינולוגיה, הכרת המתחרים והמגמות הרלוונטיות בשוק שבו אנחנו פועלים. Product enablement, הבנה עמוקה של המוצר ותרגום ההבנה ל-use cases עסקיים ול-USPs, ליתרון העסקי של המוצר שלנו. Sales enablement, אימון ומשחקי תפקידים, הטמעה של מתודולוגיית המחירה, סימולציות של טיפול בהתנגדויות ומדידת ביצוע של המסרים שלנו וכיצד הם תורמים לתהליך המחירה או שלא. אני מבטיח לכם שאם תישארו איתי עד הסוף, תרכשו שפה חדשה, כלים חדשים ובעיקר יכולת להשפיע מיידית על כל שרשרת ה-Customer Life Cycle בארגון שלכם. אז לפני ההפסקה, הנה האתגר הראשון. בחרו 10 אנשים בארגון ושאלו אותם שאלה מאוד מאוד פשוטה. מה זה Sales Enablement? רשמו את התשובות
ובהמשך הקורס נחזור אליהם ונראה עד כמה פערים גדולים, וכמה חשוב לסגור אותם. נתראה אחרי הפסקה.